ברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט NLP שימושי ביומיום. בכל פרק אני בעזרת אורח מרתק מפרק תחום אחד מהחיים ונותן הרבה מאוד כלים וטיפים איך לעשות את החיים האלה טובים יותר וקלים יותר. והיום אני רוצה לדבר איתכם על משהו שעבורי הוא מאוד מאוד חשוב ומשמעותי, וזה המציאות שאני חי בה. אני שנים חייתי במציאות שלא הייתה לי טובה ופשוט ברחתי ולא ידעתי בכלל שאני בורח, פשוט היה לי לא טוב. וכשהתחלתי לעשות את השינויים בחיים שלי, אמרתי עצמי, וואי, איך בא לי, וואי, איך בא לי, וכל פעם כשאמרתי, איך בא לי, פשוט עסקתי את זה, ולא הבנתי איך אני משיג את זה, פשוט קרה. כאילו, התבייתתי, וזה קרה. והיום יש לי את הכבוד הגדול לארח את מעיין בן ציון, מומחית לזימון מציאות. מה שלומך, מעיין? מעולה, איזה כיף שכחת, מציג אותי, מומחית לזימון מציאות, יאללה, לקחתי. וכן, לקח. להגיד שאת מאמנת אישית כבר ותיקה, ויש לך את הקורס פריצת דרך, שהוא קורס מצוין, את בעצמך מכשירה מאמנים. נכון. יש לך הרבה מאוד תכנים, יש לך הרבה מאוד ידע, כבוד גדול שאת אצלנו. אני שמחה, איזה כיף. היי, אבי. אז אני רוצה לדבר איתך באמת על כל הנושא הזה של זימון מציאות, להגיע להצלחות. כאילו, כי על פניו זה נשמע, מה זאת אומרת, אני מזמן מציאות והיא תגיע, אבל זה לא באמת קורה ככה. נכון. גם יש הרבה מאוד שימוש בדבר הזה, זימון מציאות, הזמנת מציאות, נכון? ואנחנו הרבה פעמים לא מבינים מספיק לעומק, שאני, הרבה פעמים מי ששומע אותי יודע שאני אומרת שאנחנו חיים בעולם שהוא מעודד אותנו להמון שטחיות. כי כל רגע אנחנו עוברים מדבר לדבר, ואז הרבה פעמים אנחנו לא, מה שנקרא, מייצרים את העומק להבין עד הסוף, ואז אנחנו עושים כביכול את מה שאומרים לנו, אבל זה לא עובד. אז איזה כיף שאתה רוצה לתת ערך. ובאמת לעזור לאנשים, מה שנקרא, לזמן את המציאות שהם רוצים. אז הייתי רוצה קודם כל לשמוע, למה אנשים לא מזמנים מציאות? כאילו, מה מונע, בוא נשאל יותר מזה. אני יודע שיש הרבה מאוד אנשים שנמצאים בסוג של מרוץ של היום, ורק מחכים לסוף שבוע כדי שנייה לשים את הרגליים ולנוח מכל המרוץ, אם זה הילדים, אם זה הקריירה, אם זה הרבה אנשים שדורשים מהם המון דברים, והם רק ממלאים את המשימות של כולם כל היום. איך יש זמן, איך יש כוח בכלל לזמן מציאות? אז אתה אומר בעצם שני דברים. אתה אומר, למה? לא כולם עושים את זה. אתה יודע, זה מצחיק אותי, כי זה בערך שתשאל, למה לא כולם חיים ברווחה כלכלית? למה אחוז כל כך קטן תמיד מהאוכלוסייה, כל הכסף נמצא אצלהם, לדוגמה? או שהם חיים באמת, כמו שאמרתי, ברווחה כלכלית. דבר ראשון, אני חושבת שהדבר הראשון קשור לבורות. אנחנו בכלל לא יודעים. יש המון מסרים או המון ידע שלא עובר אלינו. אנחנו מאוד טובים ללכת לבית ספר וללמוד את ההיסטוריה ותנ"ך. אני אגיד, לא את הדברים החשובים באמת. והמורים שלנו, אין להם מושג, כי הם לא עשו את העבודה הזאת, אז איך הם יכולים ללמד אותנו? זאת אומרת, במקום הזה הבורות, חוסר ידע שאפשר בכלל, בעיניי זה הגורם הראשון, אבל אז אתה בא ואומר עוד משהו. אתה בא ואומר, מן, אבל גם אם הם יודעים, הם כל כך עסוקים במרוץ של היום, יום, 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 והטרדות, והצריכים, שאיך הם בכלל ימצאו רגע את הזמן, או אני אגיד את המוטיבציה לעצור, ובכלל ליישם את הדברים גם אם הם יודעים אותם. אני חושב שגם באיזשהו מקום זה נורא מפחיד לעצור. כאילו, אתה נמצא בכמו איזשהו גלגל, שככל שאתה רץ, הגלגל מסתובב. אם תעצור, הרבה דברים יכולים כביכול לקרוס, כי אתה לא יודע מה יקרה אם תעצור. כי כשאנחנו לא יודעים, או אנחנו כל כך טובים בלעשות עוד מאותו דבר, כולנו, כולנו. זה קשור לדפוסים, זה קשור למה שנקרא בפסיכולוגיה נוירוזה. אנחנו כל הזמן ממחזרים את מה שאנחנו כבר יודעים. גם אם מה שאנחנו יודעים, אנחנו סובלים ממנו 24/7. אבל המקום הזה, שהוא מוכר לנו, אף פעם לא מאיים עלינו. אז אתה בא ואומר, תקשיבי, אבל אם הם רגע יעצור ויעשו איזה שינוי למקום שהוא לא מוכר, אז זה נכון, הם אמורים לחוות איום. ואם אנחנו מבינים את מה שאני אומרת, שכל דבר שהוא לא מוכר לנו מאיים עלינו, רק המודעות הזאת כשלעצמה כבר יכולה לעשות את השינוי. כי הכוונה היא שאם בן אדם באותו רגע בא להגיב בדיוק אותו דבר, או לדבר לעצמו בדיוק אותו דבר, ולרגע הוא לא יעשה את זה, משהו עלול להיות ריק
לרגע, ואם אנחנו מסכימים להיות שנייה בריק הזה, אז אנחנו באמת יכולים לייצר את השינוי. אבל אם הריק הזה כל כך מאיים עלינו, זאת ההבטחה שאנחנו נמשיך לעשות בדיוק את אותו דבר. את בעצם אומרת שכשאני רוצה נגיד להגיב, אני שנייה צריך רגע לעצור ולא להגיב ולחשוב מה הייתי רוצה שיקרה במקום. שזה בעצם מאוד. שובר את האוטומט באיזשהו מקום. בול. כי אם בזמני אמת אנשים פשוט רגע יעשו את מה שאני עושה עכשיו שזה נקרא לנשום, אנחנו כביכול נושמים, אבל אנחנו לא באמת נושמים. בעולם שאנחנו חיים אנחנו נושמים מאוד קצר. אבל אם נכניס לרגע יותר אוויר, יותר חמצן, אחד, אז יש זרימה של חמצן לתאים שלנו, ואז יש לנו סיכוי להגיב אחרת ממה שאנחנו תמיד יודעים. זה כמו לקבל איזושהי החלטה שאני כבר לא, כאילו לא נותן שיפעילו אותי מיד, שאני שנייה נותן לעצמי שנייה להקל המקרה. זה נראה לי לא פשוט, אבל אפשרי באיזשהו מקום. זה עבודה הכי קשה, אבל הכי מתגמלת שיש. דבר הכי מתגמל. אבל הרבה פעמים אנחנו לא יודעים שזה הולך לתגמל אותנו, אז אנחנו נמנע מלעשות את זה באופן לא מודע. כל מה שאני אומרת כמעט קורה באופן לא מודע. כן. לא שבן אדם אומר לעצמו, טוב, עכשיו לא נשמתי ולא הכנסתי חמצן, כי ככה ו... אוקיי? הוא לא יודע, זה קורה לנו. אוקיי? עד שזה מפסיק לקרות לנו, כי הערנות, המודעות, מייצרת את השינוי. גם חשבתי על זה שבעצם אנחנו... לא נותנים כמעט סיכוי למשהו שאנחנו לא מאמינים בו, ומשהו שאנחנו לא מאמינים בו זה משהו שעוד לא חווינו או לא ראינו. אז אם נעשה את זה וזה יקרה, ואז נתחיל לראות שזה עובד, נתחיל להאמין בזה ואז זה יקרה יותר. בדיוק ככה, כי אם אני מאמינה שבשביל שאני אוכל לייצר כסף, אני צריכה הרבה מאוד כסף, המשמעות היא שאם אין לי בכלל כסף, אין לי בכלל שם את האמונה שאני אוכל לייצר. כן. נכון? כי אם לא באתי מהרבה כסף, או אין לי הרבה כסף, ואני מאמינה שזה מגביל אותי, אז פתאום לבוא ממקום כזה ולהגיד, אני כן יכולה לייצר כסף, כי אין שום קשר לכמה כסף יש לי, או לאיזה נסיבות נולדתי, אתה צודק במה שאתה בא ואומר, אנחנו לא נגיע לשם, אבל אם נסכים, וזה תמיד להסכים, כי בהסכמה אין התנגדות, ואני תמיד בא ואומר, תדמיינו ש... יש ברזים של שפע, שמעל הראש שלי יש מלא ברזים פתוחים. עכשיו, ממש מים. אנחנו היחידים שחוסמים את המים האלה, את השפע, את הכסף הזה, מלגעת בנו. עכשיו, אפילו האמת הזאת שאני באה ואומרת, היא יכולה, אני אגיד, לאיים, או לא להיות נוחה להמון אנשים, כי הרבה יותר קל לחשוב שמישהו אחר חוסם מאיתנו את השפע. הרבה יותר קל להאמין שבגלל 1, 2 ו-3 אין לי שפע. וזה לא אני. בוודאי, אבל תחשוב שאנשים, אם רק יסכימו להגיד, רגע, איך אני חוסם? איך אני מייצר את ההתנגדות? יש לי פה ברז מים? איך אני עושה את התנועה הזאת שהמים לא מגיעים אליי? אז באמת, אנחנו כאילו מתחילים כבר להיכנס לזימון המציאות, ואני באמת רוצה לצלול לזה, אבל לפני זה יש לי עוד משהו שנורא מעניין אותי, שזה גם בדרך לשם. אני מכיר הרבה אנשים שעשו שינוי מהותי בחיים שלהם, וכאילו, לא יודע אם זה שמחתי או לצערי, רובם צמחו מתוך משברים. מדוע אנחנו צריכים משברים כדי לצמוח מהם, ויכול להיות פשוט לצמוח מהנקודה שאנחנו נמצאים בה? למה צריך להגיע ללמטה כדי לעלות למעלה? שאלת מיליון דולר, אתה אומר. אבל אם תחשוב על זה, זה דבר מאוד הגיוני. אם אני מסתכלת על חיי שלי, גם אני צמחתי, כתוצאה ממשבר חיצוני לי. עד לגיל 32, 33, אני היום בת 49, חייתי את החיים שלי, אני אגיד בסבל, בסבל כמו כולנו. הייתי עורכת דין, אני עדיין עורכת דין, כל יום במה צריך, כל יום שבאתי ללכת אחרי שהייתי אימא, בשעה 3:30, תמיד הבוס היה אומר, את כבר הולכת? וכל מה שרציתי להגיד לו, אבל כל יום אני הולכת בשעה כזאת, למה כל יום אתה שואל אותי את אותה שאלה? אבל כל יום התכווצתי, והייתי במרוץ הזה, וכתוצאה מזה, של הבת הבכורה שלי, שהיא נעדרת ביום בת 21, אבל בגיל 3 גילו ללופמיה, והמשבר הזה כן, הוא גרם לי רגע לעצור ולשאול שאלות, כי הרבה מאוד פעמים אני נותנת את הדוגמה, שבן אדם שהוא סווה, הוא לא אמור ללכת ולחפש אוכל,
הוא לא אמור, הוא סבר. ולכן המשברים האלה הרבה פעמים גורמים מאיתנו להוציא יכולות, או לגלות הרבה מאוד עוצמות בתוכנו, שכשמאוד נוח לנו, אנחנו פחות זקוקים לזה. עכשיו, זה לא אומר שאי אפשר לצמוח בלי משברים, אבל זה אומר שרוב האנשים, המשבר וגם לא תמיד, יש אנשים שגם המשברים שקורים להם, הם עדיין ממשיכים להתנהל אותו דבר, ואז לפעמים יש משברים יותר גדולים, כדי להביא אותנו לאיזו התעוררות. וזה גם כל מה שאני אומרת, הוא קשור לתפיסה של החיים, הרי אנחנו יכולים להמציא מה שאנחנו רוצים, כי ביכול אף אחד לא יודע מה נכון. כי זה שאני אבוא ואגיד שהטבע שלנו, או שאנחנו הרבה מעבר למוח ולגוף שלנו, ואנחנו ישות מבחינתי שהיא נצחית, נכון, אז הגוף היא כמו של כולנו. אבל זה לא אומר שאנחנו נמות, כי אנחנו הזה, שאני מדברת, זה ברמה של מודעות. עכשיו, אם אנחנו לא מאמינים בזה, ואם אנחנו חושבים שיש לנו רק את החיים האלה, ואנחנו בהזדהות מוחלטת עם הגוף שלנו, אז אנחנו גם הרבה יותר סובלים, כי מה לעשות? אמרה פעם מישהי משפט נורא מאוד יפה, שאומרה, גם כשאתם בחדר כושר, אתם כבר בתהליך הזדקנות. גם בזמן שאתם עובדים על השרירים שלכם, גם שם אתם כבר מתחילים לגסוס. אז אני אומרת, זה גם מאוד תלוי לתפיסות, וכמה אנחנו פתוחים בכלל להאמין לדברים, שבחמשת החושים שלנו אנחנו לא רואים אותם. שזה מדהים, כי ספורט נתפס כאילו תמיד כמשהו שהוא כאילו, תיאת, מחבר אותנו לגוף ומעלה בנו אנרגיה, ואת אומרת שגם שם דווקא אנחנו מזדקנים. בכל רגע נתון מהיום שנולדנו, מתחיל תהליך ההזדקנות. וספורט הוא דבר נפלא, הוא נפלא. כי הוא מעלה את האנרגיה שלנו, כי הוא גורם לסטייט אוף מיינד שלנו להיות במקום יותר טוב. אבל העובדה היא שהדבר היחיד שוודאי זה שהגוף שלנו, בסוף יקמול, כי זה חלק מהחיים. ולצערנו נראה לי שלא הרבה זוכרים וחושבים על זה, כאילו פשוט מתנהלים באוטומט, ואחרי כמה זמן אומרים, וואו, איך עברה שנה, איך עברו שנתיים, איך עברו שלוש שנים. בול, בול, ואז כשאנחנו לא מצליחים, או מה שנקרא ממשיכים לעשות בדיוק אותו דבר, אנחנו ב-99% נקבל גם בדיוק אותן תוצאות, שוב ושוב ושוב ושוב. ואז לפעמים אנחנו באמת זקוקים למישהו שיעזוב אותנו, או לאיזה משבר חיצוני לנו, כדי שרגע נוכל לעצור. אז אני חושבת שזאת הסיבה שהרבה פעמים משברים מאירים אותנו. זה לא נגדנו. אני אפילו אגיד היום, זה בעדנו הרבה פעמים, מאוד לא פשוט להבין את מה שאני אומרת ברגע המשבר. כי כשמנהל מחלקה עמד מולי ואמר לבת שלך, יש התרבות בלתי מבוקרת של תאים סרטניים, הדבר האחרון שאמרתי, וואי, תודה רבה, זה בעדי. ממש לא. אבל אחרי שהייתי, מה שנקרא, אחרי שכעסתי והתמרמרתי ואמרתי, אז הסטטיסטיקה, כשזה קרה, זה היה ב-2004, אז הסטטיסטיקה הייתה שילד חלה בלוקמיה 1 ל-100,000 ילדים. ואמרתי, איך יכול להיות שמ-1 ל-100,000 זה שלי? אבל כשהסכמתי לעשות עם זה עבודה, וזה לקח זמן, זה תהליך, אין קסמים במקום הזה, התחלתי להבין גם מה המתנות שקיבלתי שם, ומשם אפשר, אני אומרת, להגיע לעוד ועוד עומקים ועוד רמות, אבל זה רגע להסכים לא להתווכח עם המציאות, או לצורך העין לא לחשוב שהכל קורה נגדנו. והרבה פעמים אני שואלת אנשים, מה עם מה שיש לכם בדיוק עכשיו, גם הדברים שאתם לא סובלים בחיים שלכם, הדברים המעצבנים, מה אם כל מה שקורה לכם נועד רק לטובתכם? מה אם הייתם מסכימים להסתכל על זה ככה, שמה שקורה לכם היום, זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לכם? אז באמת כאילו קראתי משפט שלך, שגם נראה לי שהוא היה בסרטון, שמאוד מאוד אהבתי שאמרת, שרוב הסבל האנושי מגיע מזה שאנחנו לא מסכימים לקבל את האירועים שקורים לנו בחיים, ואני כאילו לקחתי את זה רגע לחיים שלי וגם למתאמנים שלי בקליניקה וחשבתי על זה, אם הם היו כאילו מסכימים רגע לקבל את המציאות שלהם, אני חושב שהדבר הראשון שהיה קופץ, מה, אני אמור להסכים עם זה שאני חולה ולהסכים עם זה שאני רודף אחרי עצמי ולהסכים עם זה שלא טוב לי בזוגיות, זאת אומרת, עצם עובדה שהם לא מסכימים לקבל את זה, כי כאילו הם לא רוצים את זה בחיים,
ואם הם יקבלו את זה, זה יהיה כאילו דה פקטו, כאילו הם חותמים למטה, שזה הגורל שלהם. אז בגלל זה כנראה נלחמים בזה. מקסים, אבי, כי מה שאתה אומר, אתה אומר, אני שם לב שאנשים, אני מבין את מה שאת אומרת, שרוב הסבל בא מההתנגדות שלנו לדברים, כי אם תחשוב שבהתנגדות הגוף מתגייס, הגוף, המיינד שלנו מתגייס להתנגד למשהו, ואז אנחנו לא בהרפיה, וכשאנחנו מקובצים ובהתנגדות אנחנו סובלים. אבל אתה בא ואומר, אבל הם מפחדים שאם מישהו יבוא ויגיד, כן, אני מוכן רגע, אני מוכנה להיות ביחסים עם זה, שעליתי 20 קילו, אוקיי? אבל אתה אומר, אבל אם ניתנו לזה רגע מקום, הפחד הוא שזה מה שישאר. כן. נכון? מהמקום הזה. ואני אגיד שזה בדיוק הפוך. כי דווקא כשאני מסכימה רגע לקבל משהו, מבלי להתנגד אליו, רק אז הוא יכול להשתחרר. יש משפט שאני הרבה גם מצטטת של דיפק צ'ופרה, שבא ואומר, what you resist, persist. שבעברית זה אומר, כל מה שתתנגדו אליו, אני בעברית שלי, יחכה לנו בסיבוב. כי אנחנו המון פעמים חושבים שבזה שאנחנו מזיזים משהו, אנחנו עודפים משהו, אנחנו מדכאים משהו, כאילו הוא לא נמצא. אבל דווקא הדברים האלה שאנחנו בהתנגדות אליהם, זה רק עניין של זמן עד שהם יופיעו יותר בגדול בחיים שלנו. ולכן ההסכמה רגע להיות ביחסים עם זה. ההסכמה הכוונה היא להגיד, נכון, עליתי 20 קילו. נכון, הזוגיות שלי היא לא הדבר שלא טוב לי בה. אפילו להודות בזה בפני עצמנו, הרי זה מאוד מאיים. נכון. אני אגיד, רגע, נכון? הזוגיות לא טובה לי. אז מה אני עושה? אתם לא אמורים לעשות כלום. אתם אמורים רגע לאפשר להיות מה שנקרא ביחסים עם המציאות. ואם באמת, וכשאני אומרת לאפשר, הכוונה היא גם לא לתת לזה מזון. מה הכוונה? לא לבוא ולהגיד, נכון, עכשיו אני לא טוב לי בזוגיות, וזה, והיא גם עושה ככה, והוא גם עושה ככה, ואפשר לך שאני מדברת, מיד אני בכוונה מתכווצת, לא צריך לתת לזה אוכל. את זה אנחנו עושים גם ככה יום-יום. מזון לאותם מחשבות שאנחנו נותנים להם כוח. הכוונה היא רגע לאפשר להם להיות. לאפשר שנייה לזה שלא טוב לי בזוגיות, מבלי לתת לזה, כמו שאמרתי, מזון. כן. ואז, כשאנחנו באמת, מה שנקרא welcome משהו, לאט לאט, זה מה שנקרא מתפוגג. זה מקסים, כי אני, תראית, תוך כדי שחשבת, שדיברת, חשבתי על זה, שנגיד, יש לנו קושי מאוד גדול הרי עם חוסר ודאות. ואם הילד 20 קילו, ואני לא לגמרי יודע בדיוק מה קרה, וכל עוד אני נלחם בזה, אני מרגיש כאילו שאני עושה משהו כדי להתמודד עם המצב, וכשאני יוצר, אז יש חוסר ודאות, אוקיי, אז הילד 20 קילו, ועכשיו אני לא עושה כלום, אז מה הלאה? ואז בגלל שכאילו יש חוסר ודאות ונורא קשה, אז מתחילים לרוץ כל הסרטים בראש, וכל הסיפורים, וזה וזה וזה, כדי לייצר ודאות מהמצב, כאילו אוקיי, אז אם זה 20 קילו, אז מה זה אומר, ומה זה, עד שנגיע לאיזושהי רמת ודאות כלשהי, אז כאילו את באה ואומרת כאילו, בוא תשאר שנייה ברגע. בול, ואם תחשור על זה, זה בדיוק מה שדיברנו לפני 10 דקות, זה הריק הזה, שבעצם דיברתי עליו, אנחנו מעדיפים לעשות בדיוק מה שאנחנו כבר יודעים, או לנסות עיקר לעשות מאשר רגע, להרפות ולהיות בריק כזה שאני קראתי, לעבור רגע את המקום הריק כזה, הריק כזה, הריק אפשר לקרוא לזה גם, שרגע מאפשר, שבו הדם זורם אחרת, שבו יש חמצן ברמה אחרת מהרגיל. אנחנו כל כך מפחדים שאנחנו לא סומכים על עצמנו, כי אם נהיה בריק כזה, אנחנו נדע מה לעשות. ואני אומרת שאנחנו נדע. מדהים. אנשים יודעים, הם תמיד יודעים, מה מדויק להם, מה נכון להם, מי הם בפנים. והרבה פעמים אם עליתי 20 קילו, זה בסך הכל הדרך של הגוף שלי להגיד לי יש משהו לטפל בו. לא בגוף הפיז, ואת זה גם אנשים הרבה פעמים לא מדברים. הגוף מדבר אלינו. כמו שאמרתי, הוא מדבר אלינו, הוא לא נגדנו. אני מהעולם שלי אבוא ואגיד שכל דבר שקורה לגוף שלנו, המקור של זה, זה לא שהפיזיות לא קיימת, אבל המקור הוא תמיד יהיה נפשי. זאת אומרת, ללכת למקומות הרגשיים שלנו, ולהבין מה שם מבקש את תשומת הלב שלי.
ואת מתכוונת, כאילו, אני מניח, גם חרדות, גם פחדים, גם התקפצויות. לחלוטין, לחלוטין. אני אומרת שכל דבר רגשי, אנחנו לא מטפלים בו, לאורך זמן, עלול להביא אותנו לכל מיני תחושות פיזיולוגיות, כאלה ואחרות, כמו כאבי גב הרבה פעמים, יש אנשים שכל הזמן כואבת להם הבטן. כן. אנשים שהם ישימו לב הכתפיים שלהם כל הזמן במתח, העורף. יש לנו הרבה את זה, וכמובן שבמקרים יותר קיצוניים זה כבר מחלה, הופך להיות. קוראים לזה סרטן, אנחנו קוראים לזה פיברו, אנחנו קוראים להמון דברים, להמון מיחושים שלנו בשמות. אבל המקור הוא, שאמרתי, הנפש שלנו, הכוונה היא באמת למסע החיים, אבל זה בא ממקומות רגשיים. אז בעצם הגענו למסקנה שלא כדאי לחכות למשברים, למרות שהם עוזרים, אבל לא כדאי. אפשר כבר עכשיו לקום ולעשות שינויים לטובה. אוקיי, אז בוא נתחיל לדבר שנייה על זימון מציאות, ואולי השאלה הכי מתבקשת, לפני שאנחנו שואלים איך לזמן מציאות, זה בעצם איך אני יודע איזה מציאות אני בכלל רוצה לזמן, איך אני יודע לאיזה כיוון ללכת. אז אני אגיד שאתה יודע. אנשים יודעים. עכשיו, זה נכון שמאחר ורובנו חיים את החיים האלה, עסוקים כל כך הרבה בחוץ, אנחנו הרבה פעמים לא שומעים אותנו. וגם אנשים שמגיעים אלינו לקורסים, אומרים, אבל מה קורה אם אני לא יודע מה אני רוצה? ואז אני עונה להם, אז קחו את הזמן להבין. כי מה שאנחנו רוצים להרגיש, את זה אנחנו כן יודעים. הסיבה שאנחנו גם יודעים את זה, כי בבסיס, בטבע, כמו שאמרתי קודם, אנחנו כבר מאושרים. מה שמפריע לזה, זה גם דוגמה שאני נותנת, תחשבו שכל אחד מאיתנו הוא באמת פרח. פרח מקסים. רק מה, יש כל כך הרבה עשבים מסביב. העשבים האלה לא מאפשרים לנו רגע לגעת בתוכנו, מה שנקרא להיות הפרח הזה, שלא זקוק לכלום, לשום דבר. וברגע שאת העשבים האלה אנחנו מזיזים, מה שנקרא הם מתנקים על ידינו, זה לא מישהו יכול להזיז את זה מאיתנו. כן. ואם אנחנו מסכימים מה שנקרא להזיז את העשבים, את ההתנגדויות, את הפחדים, המון אנרגיה שהרבה פעמים מה שנקרא נופל לנו בגיל מאוד צעיר בחיים, על ידי אנשים שמאוד אהבו אותנו, אבל זה מה שהם ידעו כי זה מה שהם, אמרו להם, זאת אומרת, הם לא יכלו לתת לנו מעבר, זה מה שנתנו להם. כן. ואז הרבה פעמים אנחנו מתחילים להזיז את האנרגיה הזאת, הפרח הזה הוא מדהים בפני עצמו, ולכן אנשים יודעים מה הרצונות שלהם, אבל זה נדרש לפגוש את עצמם, ובעולם של היום, כמו שאמרתי, שכל הזמן אנחנו בהסחות דעת, זה עולם שמבטיח שכמעט לא נפגוש את עצמנו, אנחנו נפגוש את האינסטגרם, את ההוא, את האי, את המדיה, המון המון התמכרויות שאנחנו גם חיים איתן, שלא מאפשרות לנו באמת רגע עצירה. כן. אז אם אנשים אומרים לי, אני לא יודע מה אני רוצה, אז אני אגיד, תעצור רגע, וכל יום שאת או אתה קמים בבוקר, תשאלו, אפילו מצידי תגידו שאלה ליקום, לבורא עולם, מה אני רוצה? ותמשיכו את היום, אבל תהיו ערניים לשאלה הזאת. ואם תהיו ערניים לשאלה הזאת, אתם גם לאט לאט תשמעו את התשובות. זאת אומרת, לתת לה להדהד בראש, וכאילו הראש יעשה כבר את שלו. בול. המודעות כבר תביא את זה. כן. מדהים. בול. אני חושב שכבר השאלה הזאת היא, לבדה יכולה לעשות שינויים מרחיקי לכת, אם שואלים אותה באמת כל יום, כי זאת שאלה שהיא ממש פותחת את התודעה, וגורמת לך להתחיל לחקור ולהיות סקרן ולבדוק, ואני רוצה רגע לדבר איתך על משהו שאמרת ככה, אמרת שבעצם אנחנו איזשהו פרח ויש סביבנו הרבה מאוד עשבים, ופתאום כאילו אני מתחבר שנייה להתחלה, לשאלה הראשונה, ואומרת לי, אוקיי, אז אולי לזמן מציאות זה כמו לנקש את העשבים, נגיד בשמש, וזה ממש עבודה, זה לא רק כמו להזמין מעלית ללחוץ על כפתור והמעלית תגיע, זה כאילו ממש עבודה יומיומית. אבי, אתה מאוד חכם. זה כל כך נכון, זאת העבודה הכי קשה. כל מי שמכיר אותי, שומע אותי, אומר את זה די שנים. הרבה יותר קל להיות עורך הדין, לעבוד מהבוקר עד הערב, הרבה יותר קל לגדל עוד רגע ילדים, שזה לא דבר קל, מאשר לעשות את העבודה הזאת. זאת עבודת החיים.
אני בהסתכלות שלי תמיד אומרת, לזה באנו. אנחנו באנו להסתכל על החיים האלה כמקום להתפתח. ולכן זה התפקיד שלנו, להיות עסוקים בהתפתחות שלנו. למה? כי ככל שאנחנו גם מתפתחים, יש לנו הרבה יותר מה לתת. מי שאני היום זה לא מי שהייתי לפני 15 שנה בדברים מסוימים. אז זאת העבודה, אבל אתה כל כך צודק, כי שנייה אחת אני לא אשים לב לגינה שלי, יגדלו עוד הסבים שלא ראיתי, ואז העבודה היא שוב ושוב. אני כן יכולה להגיד שבשלב מסוים שרמת הערנות, ערנות ומודעות, אני משתמשת בזה אותו דבר, היא כבר רחבה יותר, אנחנו כבר מזהים יותר ויותר דברים. אבל עדיין, אתה צודק, זה כל יום לבדוק את הגינה שלנו. אבל אם כל יום אני מתפתה כל הזמן להסתכל על הגינות של אחרים, יהיה קשה לי, אני אפספס מה קורה בגינה שלי. כן, אפילו יותר מזה, אני לא, בדיוק, זה, אני חושב שכשאת מסתכלת על גינות של אחרים, בינתיים אצלך צומחים הסבים בלי לשים לב. אפילו הסבים גדולים יותר באיזשהו מקום. את יודעת, היה מחקר כאילו גם שדיברתי בפרקים הקודמים, שמדבר על זה שכשאנשים כאילו מרגישים לא טוב עם עצמם, יש להם נטייה מוגברת לראות מה קורה אצל אחרים בפייסבוק ובאינסטגרם. זה רק מושך יותר, כאילו, יותר מזה אני אגיד לך, כאילו כשאצלי חשוך, אני אלך וחפש אור בבתים ליד, שטיפה יכניס אור אליי הביתה. בטח, אתה מכיר את הסיפור של ויין דייר, ויין דייר, זיכרונו לברכה, הוא גם אחד מהאבות הרוחניים, יש לו סיפור מדהים שבנדבר בדיוק על מה שאתה אומר. הוא מספר שבן אדם אחד היה בבית שלו, ונפלו לו המפתחות, מפתחות של הבית, המפתחות של האוטו, ופתאום נהייתה הפסקת חשמל. כל האורות אי אפשר היה לראות שום דבר. ואז אותו בן אדם מחפש, אבל הוא לא רואה כלום, כי כל כך חשוך. ואז הוא מסתכל רגע החוצה, ואז הוא רואה שבמסדרון יש קצת אור, והוא גם מסתכל מחוץ לבית שלו, ויש גם קצת אור למטה. ואז הוא אומר לעצמו, טוב, אני חייב קצת אור, אני יצא החוצה. ואז הוא יצא החוצה וממשיך לחפש את המפתחות, וגם הוא לא מוצא. ואז בסיפור שלו מגיע שכן, ואומר לבן אדם, תגיד, מה אתה מחפש? אז הוא אומר לו, את המפתחות שלי. ואז הוא מתחיל לעזור לו לחפש, בשניהם מחפשים מתחת לפנס את המפתחות. ואז באיזשהו שלב השכן אומר לו, תגיד אבל רגע, איפה איבדת את המפתחות שלו? ואז הבן אדם עונה בבית שלי. ואז הוא אומר לו, אבל אני לא מבין, אם איבדת אותם בבית, למה אתה מחפש אותם בחוץ? עכשיו זה כאילו נורא מצחיק, כשאנחנו שומעים את זה דרך הדבר הזה. כן. אבל זה בדיוק מה שאנחנו עושים, על בסיס יומיומי. כשיש לנו בעיות, אנחנו מחפשים את התשובות בחוץ. אנחנו באמת מאמינים שמישהו אחר ידע יותר טוב מאיתנו מה נכון לנו. אבל התשובות לא משנה כמה נחפש בחוץ, הן תמיד פנימה. אז אני מאוד מתחברת למה שאמרת. מקסים ממש. אני מאוד אהבתי את הסיפור הזה. ובאמת אני יכול להגיד לך שהרבה אנשים פונים למצוא את הייעוד שלהם ולמצוא מה טוב להם בחיים והכל, ותמיד אפשר להגיד להם, תסתכלו אחורה, תראו דברים שאהבתם לעשות, אפילו בתור ילדים, אהבתם נגיד לשחק, אהבתם לסרוג, אהבתם לשיר, אהבתם להיות עם חברים, אהבתם להקשיב, אהבתם להנהיג, מה אהבתם? כאילו, זה כאילו נמצא בתוכנו, אבל הרבה פעמים אנחנו מורידים את זה למטה, כי לא נעים, וכי זה לא מסתדר עם הסביבה, וכי יש דברים חשובים יותר, וכוח המציאות, והילדים שלנו, ואלה ואחד דברים. אנחנו מלאים בהסברים, בתירוצים, כולנו, וזה בסדר. כי זה הפעילות של השכל שלנו, של המוח שלנו, שמסבירה לנו המון פעמים למה זה צריך להיות ככה, וכל השיחות האלה, או כל מה שאנחנו שומעים בראש, הרבה פעמים יש לו מטרה אחת מבלי שאנחנו מבינים את זה בכלל, שאנחנו נוכל לחוות שוב ושוב את אותו קיבוץ שחווינו כל החיים. אבל זה מאוד עמוק מה שאני אומרת, ולכן זה תהליך כדי להבין לעומקם של הדברים. מעולה, אז אני רוצה שנדבר שנייה רגע על בעצם לנקש את הסבים ואו זימון מציאות. אז בוא נניח שאנחנו ככה מחליטים,
ומסכימים רגע להישאר ברגע, ולא לא להיכנע לאוטומטים שלנו כל פעם מחדש, ולהתחיל לעשות שינויים בחיים. איזה דברים פרקטיים אנחנו באמת יכולים לעשות, כדי להתחיל לקדם את עצמנו לכיוון למקומות שאנחנו רוצים להיות שם? אוקיי, כי חילקת את זה לשניים. דיברנו על ללקש את העשבים, נכון? והזמנת מציאות. כן. אז כשמדובר על ללקש את העשבים, או באמת מה שנקרא להשתחרר, בשביל שנוכל להיות הפרח הזה. ואני מזכירה שהפרח הזה הוא שמח, הוא חופשי, הוא עושה מה שהוא רוצה. טוב לו. אוקיי? אז אנחנו אמורים להיות ערניים. למה אנחנו אמורים להיות ערניים? לכל האוטומטים שלנו. כל האוטומטים שלנו זה מילה מאוד גדולה, שוב אני מזכירה, זה הכל עניין של אנרגיה. המדע יודע את זה היום, כל מה שיש, המחשבות שלי הם אנרגיה. אוקיי? הדפוסים שלי זה אנרגיה, התפיסות עולם שלי זה אנרגיה. כמובן הגוף הפיזי שלי זה מסה אנרגטית. כן. מה שזה בא ואומר להעלות את רמת המודעות. אז זה יכול להיות שאנשים ילכו לטיפול, או אני אומרת NLP, אימון, כל דבר שיגרום להם להיות יותר ערניים לאיך הם מתנהלים. עכשיו, הבעיה היא שלפעמים אנחנו גם יכולים לפגוש מטפל או מטפלת, שגם הם יתעסקו איתנו בחוץ ולא בפנים. וזה גם משהו שמאוד חשוב לשים לב להיות בערנות אליו. כי בסוף, אם אני אבוא למטפל, ואני, מה שנקרא, אתלונן על אמא שלי, או על החבר שלי, או על מישהי שותף לעסק שלי, ואנחנו נהפוך לדבר עליהם, פספסנו שם משהו. זה חשוב כן. להגיד את זה. כי מטפל או מטפלת, או שוב, מאמן, מאמנת, לא חשוב מה ההגדרה, אנחנו, יש שפע. שמדברים בחוץ, יכולים לעזור מאוד נקודתית. אוקיי, לפעמים כן, חשוב שמישהו יגיד לי, או לפחות אני חושבת שחשוב שמישהו יגיד לי משהו על מישהו. אבל העבודה, אם היא לא חוזרת פנימה אלינו, אנחנו לא נהיה ערניים ללמה אני תמיד מזמנת את אותם דברים. מה זה חשוב אם קוראים לו איצי כמו ינאי או לא משנה מה. מי שממגנט, אתה יודע, לפני שנים, מישהי באה ואמרה לי, כל מי שאני פוגשת הוא נשוי. והיא התחילה לספר לי על ההוא, על ההוא, על ההוא, ואיך הוא רימה אותה, ואיך הוא לא אמר שהוא נשוי, ואחד שאמר שהוא פרוד, אבל היא גילתה. וכשאתה בודק את זה, או כשעושים עבודה באישו, והשאלה היא, איך זה יכול להיות, או מה בך מזמן את זה, שכל הגברים לידך יהיו נשואים, או לא פנויים, כן. שם התשובות מתחילות. אז כמו שאמרתי, דרך אחת, זה הלכת לאימון או לטיפול. דרך נוספת, זה על ידי עבודה שאתם עושים איתכם. אני תמיד אגיד שזה פחות משהו שהייתי ממליצה. כי אני חושבת שבן אדם טוב מבחוץ, יראה דברים שאנחנו הרבה פעמים לא רואים. לכולנו יותר קל לראות, כמו שאתה אמרת קודם, מה קורה אצל אחרים. כן. על עצמנו זה יותר מאתגר. אז כל דבר שיגרום לערנות יותר רחבה, לאיך אני מייצרת לי סבל? זאת שאלה, נגיד לשאול. לאיזה מחשבות שלי אני ממשיכה לתת כוח? מה קורה לי בגוף הפיזי כשאני מאמינה למחשבות האלה שחוזרות אצלי, ואני מחליטה להם, לתת להם כוח? איך אני מייצרת מאבקים במרחב שלי? שים לב, כל השאלות הן כל הזמן חוזרות פנימה. כן. ואז כשאני מודעת, אני יכולה לבחור. דקה לפני זה אני לא יכולה, ואם אני יכולה לבחור, שם נמצא החופש שלי, כי בחופש יש לנו בחירה. כן, זה מקסים, וכאילו עלו לי תוך כדי שדיברת שתי נושאים נורא מרכזיים, שהייתי רוצה ממש לשים עליהם את הפרוז'קטור לשנייה, כי הם באמת נורא חשובים מה שאמרת. ממש התחברתי לדברים, ואני אומר, כאילו הדבר הראשון שקפצתי, זה שאם אני אגיד, כל הגברים סביבי נשואים, אני בחיים לא יהיה בזוגיות, ואז אני אבין שזה, נגיד אני מחליטה את זה, ואני נותנת לזה את הדגש, זה יכול להביא אותי לתחושות של אשמה, ובגלל זה אולי אני לא ארצה לעשות את זה. אבל פה בעצם את אומרת, זה לא אשמה או לא אשמה, זה פשוט אחריות. זה באחריותי לשנות את זה. זה לא עניין של אשמה, זה עניין של אחריות, כי כל עוד אני חושב, אז אני אשם בזה שכולם נשואים, לא הם? זאת אומרת,
כשאני כאילו כועס על זה שמה, זה תמיד באשמתי, תמיד אני אשמה, אז כאילו לא נרצה לקחת את האחריות הזאת אלינו, ודווקא לבוא ולהגיד, אין פה אשמה, אין פה כלום, יש פה פשוט אחריות למה אני רוצה להאמין. זה מקסים, אין פה אשמה בכלל, מהסיבה הפשוטה שחסר עוד שלב אחד קטן. אם כל הגברים שאני מזמנת למרחב שלי הם נשואים, או במילים אחרות לא פנויים אליי, עכשיו אני יכולה להתחיל לברר איפה אני לא באמת פנויה להיות במערכת יחסים. שם נמצאות התשובות, כי אם אני תמיד אמגנט אליי, אמשוך לחיים שלי, אנשים לא פנויים אליי, הם חייבים להיות תמונת מראה של משהו. או, אתן לך אפילו עוד דוגמה, אם בעצם כל הגברים שאני מושכת הם לא פנויים אליי, אז מה אני ממחזרת בהרגשה שלי? איך אני ממחזרת את הקיבוץ הזה? למה אני זקוקה להם בשביל להמשיך לא להרגיש או לחשוב שאני לא חשובה מספיק לצורך העניין? כן. עכשיו, כשאני אומרת שאני לא חשובה מספיק, זאת מחשבה שבאה עם תחושה של קיבוץ. אז רגע, בואו נבדוק מה קורה אצלי, שאני זקוקה לזה, כי אם זה ישתחרר, אני כבר אמשוך לחיים שלי גברים אחרים לגמרי. זה עובד. כי בסך הכל אנחנו מושכים עוד מהאנרגיה שקיימת אצלנו. כן, נכון. זה מקסים. והתובנה השנייה שעלתה לי, שגם אני חושב שהיא סופר חשובה, שאנחנו מדברים כאילו כבר את רוב הפרק ככה על זימון מציאות, ופתאום הבנתי שנגיד מישהי שאומרת, כל הגברים הדפוסים תמיד באים אליי, ואני לא מצליחה, ונורא מתרכזת בזה, היא כבר מזמנת מציאות, פשוט מציאות שהיא לא אוהבת. שאת, בול! אבי, בול! נכון, כי כל רגע אנחנו מזמנים מציאות. זה כל הזמן עובד. חוק המשיכה הוא דבר שכל הזמן עובד. כמו שגרביטציה זה חוק שכל הזמן קיים. לא משנה מה אני אזרוק, הוא ייפול למטה. כן. אפילו אליום באיזשהו שלב גם ייפול למטה. אוקיי? זה כל הזמן עובד. בין אם אנחנו מודעים לזה ובין אם לא. שני דברים מאוד נכונים שיקפת. זה מאוד חשוב. זה נכון. אז בוא נגיד שנגיד בן אדם באמת כאילו מבין שכרגע לא טוב לו, והוא מזהה שהוא רץ מסופש לסופש, או שהוא לא מצליח להיכנס לזוגיות, או שהוא לא מצליח להרים את הזוגיות שלו, או שקשה לו מול הילדים שלו. איך הוא מצליח לשנות את הגלגל הזה? איך הוא בא ואומר לעצמו, אני מתחיל לעשות דברים אחרים. דיברנו על זה שדבר ראשון זאת ההסכמה, ודבר שני זה כאילו לשעות שנייה, אבל איך הוא עושה את זה כאילו לאורך זמן, ממש מסובב את הגלגל ומשנה את הכיוון שלו, כדי להגיע למציאות חדשה. שאז אנחנו בעצם מתחילים לדבר עכשיו על הזמנת מציאות, נכון? כן. תמיד אני אגיד שהדרך, אם אותו בן אדם שאתה מדבר עליו לכאורה, היה בכלל בודק איך הוא מייצר את המציאות העכשווית שלו, היה לו יותר קל. אבל גם אם לא, אז הרעיון הוא, שאנשים יעצרו רגע וישאלו את עצמם מה הם רוצים. עכשיו, כשאני אומרת מה הם רוצים, יש את אלה שיהיה להם מאוד ברור שהם יבואו ויגידו, אני רוצה לייצר 20 אלף שקל בחודש. מישהו יבוא ויגיד, אני רוצה עכשיו לבנות לי הון של 10 מיליון דולר. זה לא משנה מה, כן חשוב להיות ספציפיים, ולהבין באמת מה אנחנו רוצים. מישהו אחר יבוא ויגיד, אני יודע שאני רוצה אהבה זוגית. מישהו אחר יבוא ויגיד, אני רוצה לחיות בבריאות. אז קודם כל זה להבין מה אנחנו רוצים. אם אנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים, אז השאלה היא מה אתם כן רוצים להרגיש. כי באמצעות כל הדברים שאמרתי, ה-20 אלף שקל, ה-10 מיליון דולר, המערכת יחסים הזוגית, הגוף הבריא, אנחנו כמהים באמצעותם להרגיש משהו. אנשים יגידו לך, אני רוצה להרגיש ביטחון. מישהו אחר יבוא ויגיד, אני רוצה להרגיש תשוקה על החיים. מישהו אחר יבוא ויגיד, אני רוצה להרגיש שלווה, אני כל הזמן במתח. אז אתם יכולים לשאול את עצמכם, מה אתם רוצים להרגיש, ועל זה לעשות את הזמנת המציאות. עכשיו, הזמנת מציאות מבחינה פרקטית, אני תמיד ארשום אותה. לי בבית יש מה שנקרא vision board, שזה באמת לוח כזה, תמיד תהיה שם הזמנת מציאות שלי.
לפחות לגבי משהו אחד, לפחות בתחילת שנה אני תמיד אעשה לעצמי את זה, והרבה פעמים גם כשאני רוצה דברים מעבר, אם אני עכשיו מחפש את דירה, אני אעשה הזמנת מציאות למציאת הדירה שאני רוצה. ומה שחשוב בהזמנת המציאות, זה שאתם מתחילים לכתוב כאילו זה כבר קורה עכשיו. אם מישהו רוצה את עבודת החלומות שלו, כי היום יש עבודה שהוא סובל בגללה, אוקיי, והוא קם בבוקר ואין לו חשב, הוא לא סובל את הבוס, והוא חושב או חושבת שהם במקום הלא נכון עבורם, קחו דף ותתחילו לרשום, ולרשום אחד, מה אתם רוצים להרגיש, ואיך זה נראה במציאות כשכבר יש לכם את זה. לדוגמה, יש לי 20,000 שקל. זאת אומרת, לדוגמה, אני אכתוב, אני מייצרת 20,000 שקל בחודש. בתמונה הזאת שאתם תתחילו לכתוב, תראו כמה שיותר פרטים, לא איך אני מייצרת את זה, אלא איך זה משפיע עליי. לדוגמה, אני אכתוב, אני מייצרת 20,000 שקל, אני קונה מה שבא לי, אולי ב-20,000 שקל אי אפשר לקנות מה שבא לנו, אבל אפשר גם, אז תגדילו את הסכום. כן, לא, זה יכול להיות חופשות, זה יכול להיות בול. בגדים נוחים, כאילו בגדים של מעצבים או כל מיני דברים כאלה. נכון, אני משקיעה בהתפתחות שלי, אני הולכת, זאת אומרת שזה יהיה, ואז גם לראות שם בתמונה והכל בלשון הווה. לא לעשות את זה בעתיד, אלא כאילו זה קורה עכשיו. עכשיו, הסיבה שזה קריטי, או אם מישהו רוצה, החלום זה מערכת יחסים, אז אני נמצאת בזוגיות שאני מודה עליה כל יום בחיי. אני מרגישה לידו הכי מושכת. אני מרגישה שאנחנו ביחד צומחים ויש לנו המון כוח לתת לעולם. יש המון הרמוניה מסביבנו. אני נותנת משפטים שדרך אגב אצלי היו רשומים. כן. אוקיי? תמונה, אני לא רוצה להמשיך מעבר, כי כל אחד זה צריך להיות, זה יותר נכון שזה יהיה מתוך עצמו, ולא בגלל מה שאני אומרת. עכשיו, הסיבה שזה קריטי, זה להבין שהתת מודע שלנו, שאתה בא מ-NLP, שאתה מכיר את המושג הזה מצוין, הוא אחראי לרוב התוצאות שיש לנו בחיים. ואנשים לא מבינים את זה לעומק. כי הם לא יודעים, כי תתת מודע אנחנו לא רואים, אבל גם חשמל אנחנו לא רואים, וזה לא אומר שהוא לא קיים. וכמו שאמרתי בהתחלה, מה שחמשת החושים שלנו לא מצליחים, מה שנקרא to grab, הרבה פעמים קשה לנו. אבל זה דבר קריטי. ואם אתם בעצם בהזמנת המציאות שלכם, רואים שזה קורה כרגע, ויש לכם תמונה מספיק ברורה, אתם בעצם נותנים אוכל לתת מודע, והוא כבר ידע מה לעשות עם זה, אוקיי? התת מודע אחראי על המקום הרגשי שלנו. ואם מישהי לצורך העניין, כל החוויות שהיו לה עד היום, הן שליליות לגבי מערכות יחסים, כמו כאב מאוד גדול, כמו רגשות קשים, אז התת מודע שלה ימשיך לייצר מצב שזה המערכות יחסים שהיא תזמן או שהיא תהיה לבד. כן. כי בין אם היא לבד ובין אם היא במערכת יחסים, זה כי יחסים זה דבר קשה. אבל ברגע שאתה, ולכן התת מודע, כמו שאמרתי, אחראי לתוצאות. אבל על ידי הזמנת מציאות, שבה יהיה מאוד ברור איך נראית מערכת יחסים שאותה היא רוצה להרגיש, איך זה משפיע על החיים שלה, איך זה משפיע עליה. עצם זה שהיא תקרא את זה על בסיס יומיומי, כאילו היא נותנת את האוכל לתת מודע, ואז הוא יכול למשוך את זה אלינו. זאת אומרת, החשיבות של ההווה, ואני חוזרת על זה בכוונה, כי צריך לחזור על זה, זה כדי שאנחנו נוכל לראות תמונה, ואז להרגיש את זה כבר. זה לאמן את עצמנו להרגיש את מה שאנחנו רוצים עוד לפני שזה קרה. כן, ויש לנו ממש ככה כמה דקות, והייתי רוצה כאילו לגעת בעוד איזשהו נושא שקשור לזימום המציאות, וזה כל נושא האנרגיה והמוטיבציה. כי אני יודע שהרבה אנשים אומרים, כן, אני נורא רוצה, אבל אין לי מוטיבציה, אני לא יודע מאיפה להשיג מוטיבציה ואנרגיה, אין לי הרבה אנרגיה לעשות את זה. כאילו הייתי רוצה, אבל אני לא מרגיש שאני מסוגל ויכול, ואין לי את האנרגיה בתוכי. איך אפשר להעלות את האנרגיה ואת המוטיבציה כדי שהזימון מציאות יהיה אפקטיבי באמת? שני דברים יכולים להיות פה. או לעשות הזמנת מציאות על אנרגיה, ולכתוב, להתחיל מזה. אני אנרגטי, יש לי מלא מוטיבציה, זה משפיע על חיי כי אני חייכן יותר, אני יותר זורם בכל דבר, אני יודע להגיד כן לאפשרויות ולכתוב הזמנת מציאות כזאת.
לחילופין, יש שתי דרכים להעלות את האנרגיה שלנו, כי אנרגיה זה מה שנקרא, זה דבר פסיכולוגי לגמרי. אנרגיה מושפעת מאיך שאנחנו חושבים ומרגישים פיזית בגוף שלנו. ולכן ספורט זה יופי של דרך להעלות את האנרגיה שלנו. דבר נוסף זה לשנות את הפרשנות שאנחנו נותנים לדברים. לתת משמעות אחרת. אם אני אתן משמעויות או אספר סיפורים שנותנים לי כוח, האנרגיה שלי תעלה. אבל אם אני אספר את הסיפור שעכשיו אתה סיפרת, אין מה לעשות, אין לי מוטיבציה, אין לי אנרגיה, זה לא ישתנה, אז האנרגיה שלי צונחת. כל פעם שאני מאמינה למה שהמוח שלי בעצם אמר לי כרגע. אני גם חושב שאפשר ככה להגיד עוד איזושהי זווית, כי באמת ממש היום נתקלתי בזה בקליניקה ממש מוקדם בבוקר, כשמישהו בא ואמר לי בעצם שהוא לא מתחזק את הגוף שלו כל כך, כי הוא מחפש כרגע זוגיות, כאילו זוגיות פרק ב', ואם תהיה לו זוגיות, זה ייתן לו הרבה יותר מוטיבציה לתחזק את עצמו. זאת הרבה פעמים אנחנו תולים את המוטיבציה שלנו באירועים חיצוניים שיקרו לנו, שאם הם יקרו, אז לנו יהיה יותר טוב. נגיד אם אני ארוויח יותר כסף, אז יהיה לי יותר פנאי לעצמי. אם יהיה לי, לא יודע מה, אם הילדים יגדלו, פתאום יהיה לי יותר זמן. אם, לא יודע, אם אני אכנס לזוגיות, אז פתאום יהיה לי יותר חשק לצאת לטיולים. תמיד זה מותנה איכשהו בחוץ. זה בדיוק לחפש את המפתח במסדרון איפה שיש אור. זה בדיוק אותו דבר. כי בדרך כלל מי יודע את מה שאתה אומר? זאת אומרת, מי כבר הוכיח לעצמו? אלה שמשיגים דברים ורואים שאיזה קטע. נהיה לו זוגיות, אבל כבר לא בא לו לתחזק את הגוף. או מישהו שמתאשר ושם כל כך הרבה משקל על זה, או אצל בנות הרבה פעמים, אבל זה לא רק בנות, אתה יכול לשמוע, אני רק ארזה 5 קילו, והכל יהיה אחרת. ואז איזה קטע. הן ארזות 5 קילו לפעמים, ורואות ששום דבר לא באמת השתנה. אז זה להיות ערניים לזה, ששום דבר מחוץ לנו לא יכול לתת לנו את מה שאנחנו מבקשים. אבל גם להבין את המשפט הזה שאמרתי עכשיו, זה משפט מאוד גדול. זה נחמד, זה מחזיק מעמד לזמן מאוד מאוד מועט. אני חושב על זה שכאילו, תוך כדי שאת אומרת, אני אומר, כשאני מסתכל רגע רוחבית על כל האנשים, ולא רק עליי, ולא רק המשפחה שלי, ולא רק חברים שלי, אלא ממש רוחבית, יש אנשים שיש להם ילדים צעירים והם עדיין מפתחים קריירות, יש אנשים שיש להם נגיד עסק או 2 עסקים, ויש אנשים שהם שכירים, יש מכל וכל, זאת אומרת, זה לא בהכרח שעד שיהיה לי ועד שיהיה לי ועד שיהיה לי, כי יש אנשים שכבר עושים את זה עכשיו. אבי, זה בהכרח לא. זה לא רק לא בהכרח, זה בהכרח לא. ואם מבינים את זה קודם, אז אפשר אז להתחיל לשאול איך אני מייצרת לעצמי את האנרגיה שחסרה לי, את האינטימיות שחסרה לי איתי, את הרווחה הכלכלית שאני רוצה שתהיה לי, את הבריאות, ואז גם ככה הכל מגיע. רק ממקום אחר, לא של חוסר, אלא של מלאות. ממש מקסים, ומעיין, אני רוצה מאוד מאוד להודות לך על כל הידע והכלים והתובנות שחלקת איתנו, היה לי ממש ממש מעניין, ואני רוצה להגיד שכאילו, אני עוקב אחריך הרבה מאוד זמן, יש לך ערוץ יוטיוב מאוד מפותח שאני מאוד ממליץ להיכנס אליו, אני גם שם קישורים בפרק, איך בעצם לקרוא עלייך יותר, אז אני אשים קישור ליוטיוב ואני אשים קישור גם לאתר שלך, יש לך קורס מצוין. תודה רבה, אבי, בעיקר איפה שיש לי, היוטיוב אני חושבת שעובדים על זה היום, אבל האינסטגרם שלי, כן. אני חושבת שזה המקום שיש בו הכי הרבה תכנים, הכי הרבה חומרים. גם משפטי אז... השראה, גם לייבים, נכון? יש הרבה מאוד כן. דברים. כן, כן. ולאט לאט, אתה יודע, אנחנו גם גדלים. ותודה רבה על כל השפע היום. תודה רבה רבה רבה, אבי. תודה רבה רבה.